בעמדת השידור שלנו בעיר הנדלן באילת, מצטרף כעת ראש המועצה האזורית שומרון יוסי דגן, שלום לך. שלום עוזי. יש לכם פה אמירה לא קטנה בתוך כל עיר הנדלן הזו, כי יש הרבה בשורות שיכולות לצאת מהשומרון. מה שמשמח זה שאתה רואה בכנס שיזמי הנדלן במדינת ישראל מבינים שיהודה ושומרון, ובפרט השומרון, זה לא הדבר הבא בנדלן, השומרון זה הדבר הזה בנדלן, אתה רואה את זה? אתה רואה את זה אם בפאנל הראשון, כשליאור התחיל את זה יחד עם החבר'ה פה של מרכז הבנייה הישראלי, עם ערן רולס, הגיעו אליי למשרד, עם זאב אבשטיין, הייתה חבורה כזאת שבאה, וזה היה חזון חשוב מאוד, וכמובן שכולנו הצטרפנו לעזור להרים את זה, וזה היה משהו קטן, ואחרי זה היה בחוץ, באיזשהו נישה בינונית. היום אתה רואה שזה הפאנל הכי גדול בכנס הנדלן המרכזי של מדינת ישראל. נכון. הפאנל הכי גדול זה לבנייה ביהודה ושומרון, ואתה רואה גם ביזמים שמגיעים לבנות, ובקהל שמגיע לגור, שזה מכל המרכיבים, זה לא רק המרכיב האידיאולוגי, אנשים באים כי ביהודה ושומרון ובפרט בשומרון טוב. ליאור זברג, נכון שאתה יזם, אתה אחד מהאנשים האלה שמובילים את הבנייה בשומרון, פחות, לפחות מה שלחשו לי, זה פחות מעניין אותך דיבורים, ואתה רוצה לראות יותר טרקטורים בשטח. איך עושים את זה? אז קודם כל יותר חברות שמצטרפות, פה אנחנו רואים הרבה אנשים שמתעניינים, ורגע, איפה זה השומרון? טוב, אידיאולוגית אנחנו איתכם, זה המשפטים ששמענו בעבר. אתה מדבר על קבלנים ויזמים? על יזמים שבאים, ובעבר שמענו משפטים כמו, תשמע, כל הכבוד לכם, אבל עזוב, לנו יש מדינת תל אביב, פתאום שואלים, איפה יש מכרזים, פונים לראשי המועצות, מה קורה עם עוד עתודות, יש יישובים שרצינו, שזה, בגדול כל הנדלן זז מזרחה, ואנחנו פה לדאוג שזה איפה קורה. איפה באמת יש מקום לבנות? כי עוד מעט נדבר קצת על הנושא האמריקאי, שהוא לא כל כך פשוט, ואנחנו בממשל דמוקרטי. אז איפה באמת אפשר לבנות היום בשומרון? יש גם בשומרון וגם בכל ההתיישבות, גם בביקה, יישובים עם עתודות שאפשר לבנות בהם, בכמה רמות, גם עתודות שזמינות עכשיו עם היתר, אם זה ביישובים קטנים וכפריים. ושזה רק עניין של הדרג המדיני. יש כאלה שזה גם ברמה הקהילתית, שיישובים שיכולים לגדול ברמת היתר בנייה. הרוב זה כמובן הדרג המדיני, אבל, וכמובן, יישובים חדשים, יש המון המון מרחב פתוח של מיליוני דונמים. יוסי, שמענו את קולך הרבה בממשלה הקודמת, עכשיו יש שלטון של הליכוד, מה שנקרא ימין מלא על מלא, בצלאל סמוטריץ' קיבל את ההתיישבות, הכל בסדר, אנחנו עכשיו רוצים לראות בשטח בנייה. אני אומר בצורה ברורה, הממשלה לא תוכל להסתתר מאחורי הסיפורים על האמריקנים. הצעצוע הזה שנקרא לחצים אמריקנים לא יוכל להימחר בקדנציה הזו. יש ממשלת ימין מלא, כולם יודעים היום, כולם יודעים. אני נפגש עם המון קונגרסמנים וסנטורים וגורמים מחקר ועיתונאים בארצות הברית ושבאים אלינו לביקורים. המפלגה הדמוקרטית, למרות שהיא ביסודה הרבה פחות מחויבת לישראל בלשון המתה, היא בבעתה מקרע בין הממשל האמריקני לממשלת ישראל כפי שהיה בימי אובמה. ביידן לא יכול להיות עם קרע כפי שאובמה היה מול ממשל נתניהו, ונתניהו הוא גם המדינאי הכי חזק בעולם היום. וממשלת ישראל נבחרה כדי לשנות, ממשלת ישראל נבחרה כדי להפסיק, בין השאר, להפסיק את האפליה הזו כלפי יהודה ושומרון וירושלים, והעם יצפה, ואנחנו כולנו מצפים כחלק מהעם, לתנופת בנייה ביהודה ושומרון. אי אפשר יהיה בקדנציה הזו להסתתר מאחורי סיפורים על לחץ אמריקני. אנחנו עלולים עוד לראות בשבועות הקרובים, בחודשים הקרובים, את יוסי דגן מקים מעל מול לשכת ראש הממשלה? אני מקווה שלא נצטרך להגיע למחאות ולהפגנות, אני לא רוצה להיות שם. אני עבדתי יחד עם חבריי, גם מהשומרון ומכל הארץ, במטה V22, פעלנו אלפי מתנדבים שעברו בית בית, כדי להוציא אנשים להצביע, כדי להביא לניצחון הימין, להביא לניצחון בנימין נתניהו. ואני מאמין שהממשלה הזו תיתן את האופק לבנייה ביהודה ושומרון, דבר שיוזיל את מחירי הדיור במדינת ישראל. כי כשלא בונים ביהודה ושומרון, כשלא בונים בשומרון, המחירים בכל מדינת ישראל עולים. כי כל דירה באלון מורה או בברקן זה פחות דירה בכפר סבא או ברוטשילד. יפה. ליאור, לסיום, אתה פחות מתעסק בנושא המדיני הפוליטי. בסוף יש לך משימות שאתה צריך לבצע אותן בשנה הקרובה. כן, אז באמת מה שיוסי אמר, שפחות דירה בתל אביב באמת בשומרון, וביהודה ושומרון המחירים כבר לא זולים, וזה מה שיצר באמת מציאות של שוק חופשי. שוק חופשי זה אומר שבאמת בן אדם משווה, אם הוא קונה דירה ברמת גן או בית פרטי בברקן, זה כבר נהיה אפשרי, ובאמת כל העירייה הזאת מתרחבת. תשמע, זה מחירים מטורפים, היינו בברקן כמה פעמים כאורחים של ראש המועצה, יש שם בתים מאלפים, יפים מאוד, עם נוף, אבל מחירים בשמיים.
איך קורה דבר כזה? פעם חשבנו על 1.5 מיליון באריאלה, גם את זה היום לא קיים. יש לזה סוד אבל איך עושים את זה? איך עושים את, את האקזיט הבא? אנשים בעצם מחפשים את הברקן הבא, את לשם הבא, היישובים האלה קיימים, פשוט צריך לפתוח את העיניים, להסתובב בשטח, לא לחכות שהם יופיעו פתאום ב-2-3 מיליון בפרסומת. אין לנו איזה יישוב אחד או מקום אחד שכדאינו להשקיע בו? צפון השומרון ובקעת הירדן. יש שם המון יישובים שלא גילו את עצמם עדיין. טוב, לפחות קיבלנו משהו אחד, צפון השומרון ובקעת הירדן. תראה, אני הייתי אומר, מי שרוצה להשקיע, לפחות בגזרה שלנו, לדעתי גם ברמה הארצית, צפון השומרון וגב ההר. למרות שגב ההר גם התחילה כבר עלייה, השילוב של עוקף חווארה ביחד עם ההתפתחות הגדולה של חריש ושל ההגדילה בצפון השומרון, אני אומר לכל המשקיעים, גב ההר וצפון השומרון, זה הברקן הבא, זה האריאל הבא, זה המקום הבא של האקזיט של מחירי הדיור. יפה מאוד. ראש המועצה האזורית שומרון, יוסי דגן, תודה רבה לך. ואתה, ליאור זברג, מילה אחת, יש לך גם ספר חדש שהוצאת, שלנו בטאבו. כן, ספר שלנו בטאבו, בהוצאת דברי שיר, צריך לצאת בשבועות הקרובים בעזרת השם לחנויות. מגלה הרבה מהסודות על המקרקעין ביהודה ושומרון, איך פותרים את זה, גם ברמה של המועצות, גם ברמה של הארצי ומדיני ופוליטי. יפה, שלנו בטאבו. תודה רבה לכם, תודה רבה לשניכם על הרעיון הזה.